ליבי רנדולף הוא כבר עם 8 נקודות. סמיק לשלוש. יש פה מבול, אתם זוכרים המשחק הזה נפתח עם 5-0, הרצליה. 4-4 מקו העונשין לחבורה בלבן. מה עושים האדומים מול האזורית? מניעים כדור מחוץ לקשת. עד שספידי סמית מרים. כמה ביטחון בזריקה. קדין קרינגטון והשני זה אוס בלייזר. ספידי סמית נשאר מתחילת המשחק וצריך להעיף זריקה. קישון ה-24 עוזב. ספידי סמית! מזכיר קצת את הרבע ההוא. תיקמנו כבר שזו זריקה קלה, נכון? כן, הכל קל אצלו. ספידי סמית! עוצר פה ריצת 13-0. מי בא לעזור לו? סוף שעון, ספידי סמית, 3 שניות, 2 שניות, מרים את השלשה, ספידי סמית! איזו שלשה קלאץ'! כלומר, מקטעים כאלו, היה שם ברבע שלי במשחק הראשון, דיברנו על זה. שמעדיף את סמית, שעכשיו חייב להעדיף זריקה, כי אין לו זמן, אז הוא זורק. יואו! צ'יקיץ' עושה ככה תנועת ביטול עם הידיים, כן, נו. עכשיו בספרד. כן. לא היה שם כדי לעזור לקבוצה שלו מספיק, ואתה יודע, יכול להיות שזה מה שהיה חסר בשביל הפוש הקטן ולחזור את גביע. אבל הוא היה כאן בסדרה הזאת. כן. ולא סדרה...